שבת, דף כ"ב, מתחילים בעזרת השם, שורה שנייה מלמעלה, במילים, ואמר רב כהנה, כשראובן נודע לו שרוצים להרוג את יוסף הצדיק, הוא החליט שהוא חייב להציל את יוסף, והוא הציע לאחים, בואו נשליך אותו לתוך הבור. התורה מעידה עליו שהוא נתן את העצה הזאת לאחים למען הציל, למען הציל את יוסף, למען הציל אותו מידם, להשיבו אל אביו. כותבת התורה, והבור ריק. אותו בור היה ריק, היה מקום פנוי להכניס שם את יוסף. והתורה מוסיפה, אין בו מים. מה זה בא להוסיף? דרש רב נתן בר מניום ממשמי דרבי תנחום, דרב תנחום, מהי דכתיב והבור ריק, מה מוסיפים אין בו מים? אם הוא ריק, בוודאי שאין בו מים. ממשמע שנאמר והבור ריק, אין יודע שאין בו מים. אלא מה תלמוד לומר אין בו מים? התורה באה ללמד אותנו, מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. אז למה ראובן הכניס את יוסף לתוך כזה בור עם נחשים ועקרבים? זה נקרא להציל אותו? אז יש על זה כמה וכמה הסברים, אבל הריטב"א מסביר פשוט, ראובן לא ידע שיש נחשים ועקרבים בתוך הבור. הוא בא להציל את יוסף, אבל התורה ידעה שהיו שם נחשים ועקרבים, ובדרך נס, כמובן, יוסף ניצל מהם. אמר רבא, נר חנוכה, מצווה להניחה בחצר, או ברשות הרבים, בטפח הסמוכה לפתח, שיהיה סמוך לפתח, ממש טפח סמוך לפתח, כדי שכולם ידעו שהבעל הבית של שגר נכנס לבית שלו דרך הפתח הזה, הוא זה שהניח את החנוכיה פה. ואיך המנח לי, באיזה צד של הפתח הוא מניח את זה? רב החברי דרבה אמר מימין, רב שמואל מדיפתי אמר משמאל, והלכתה בשמאל. למה? כדי שתהיה נר חנוכה משמאל ומזוזה מימין, ומוסיפים לזה גם כן את השאילתות בשאילתה חפבב, בעל הבית עם ציצית באמצע, ואז הוא מסובב במצוות והכל ככה על מקומו בשלום. אמר רב יהודה, אמר בשם רב אסי, אסור להרצות, הכוונה לספור, מעות כנגד נר חנוכה. אסור ליהנות מהאור של נר חנוכה, על ידי זה שאדם סופר את הכסף מהאור הזה. לזכור שבזמנם לא היה תאורה כמו שיש היום. אז מאדם שהיה צריך לספור כסף, היה צריך אור. הוא בדיוק הדליק נר של חנוכה, הוא רוצה מהאור הזה לספור את הכסף. אסור. כי אמרית כמי דשמואל, אמרתי את האמרה הזאת לפני שמואל, אמר לי, למה? למה שיהיה אסור ליהנות מהנר של חנוכה? וכי נר קדושה יש בה? כנראה שעד אז בכל אופן, שמואל לא היה אומר, הנרות הללו קודש הם. סבר, מן הסתם שאין בהם קדושה. שואלת הגמרא, מתקיף לרב יוסף, וכי דם, אדם ששוחט, חיה או עוף שיש מצווה של כיסוי הדם, אותו דם, סתם דם של חולין, קדושה יש בו? דתניה, תראה מה הברייתא מדברת על הפסוק שכתוב בתורה, ושפך וכיסה הוא, ככה הגרסה, ושפך את דמו וכיסה הוא באפר. דורשים מזה שסמוך ושפך וכיסה, במה ששפך ביד שאיתה הוא שחט את העוף או את החיה, באותו יד יחסה גם את האדם. כי יש מצוות כיסוי אדם. זה רק בעוף ובחיה, לא בבהמה. שלא יחסנו ברגל, אלא רק ביד. למה לא ברגל? הכי נוח. אתה יודע למה? שלא יהיו מצוות בזויות עליו. מצוות כיסוי אדם, תייקר את המצווה הזאת, עם היד תשפוך את האפר. ככה זה הרבה יותר מחבב את המצוות, מכבד אותם. האחי נמי,
גם לגבי נר חנוכה, אתה יודע מה? אתה צודק. לפי שיטתך, אין קדושה בנרות, אבל שלא יהיו מצוות בזויות עליו. באו מיני מרבי יהושע בן לוי. לגבי נוי סוכה, דיברנו פה על נר חנוכה, כיסוי אדם, וזה מביא אותנו לנוי סוכה. מהו להסתפק מנויי סוכה כל שבעה? אלה שנוהגים לקשט ולאתר את הסוכה בפרקילי ענבים, כל מיני, כמו שתכף נראה, כל מיני פירות, כל מיני מאכלים, עם זה הם מקשטים את הסוכה. האם מותר במהלך החג, אחד מתחשק לו לאכול כמה ענבים, לקטוף מהנוי סוכה? אמר לו, הרי אמרו, אסור להרצות מעות כנגד נר חנוכה. אסור לספור כסף כדי, כנגד נר חנוכה. לומדים מפה שאסור להשתמש בדבר שנעשה למצווה, אותו דבר גם נוי סוכה. אמר רב יוסף, תפלא על רבי יהושע בן לוי, מה ראית אברהם, ריבונו של אברהם אבינו? אני לא מבין, רבי יהושע בן לוי תלי תניה בדלא תניה? שואלים אותו מה הדין של נוי סוכה, הוא משווה את זה לנר חנוכה? הרי בנוי סוכה יש ברייתא מפורשת שאסור להסתפק מנוי סוכה, ונר חנוכה זה לא ברייתא מפורשת. אדרבה, המקור של הדברים זה מנוי סוכה, מה אתה לומד נוי סוכה מנר חנוכה? סוכה תניה, נר חנוכה לא תניה, זה לא ברייתא. רב אסי אמר אמרה של אמורה, אבל זה לא ברייתא מפורשת של תנאים. איפה הברייתא שכתוב העניין, אם מותר להסתפק או אסור להסתפק בנוי סוכה במהלך הימים? זה תניה. אדם שסיכך את הסוכה שלו, סיכך כהלכתה, ויתרה, פיאר אותה בקרמים, מה זה קרמים? עם קוף כמובן, יריעות כאלה, עם צבעים יפים, כל מיני בדים יפים, ובסדינים המצוירים, בכל מיני ציורים וקישוטים, ותלה בה אגוזים, אפרסקין, שקדים, ורימונים, ופרקילי ענבים, אשכולות של ענבים עם הזמורות שלהם, ואתרות של שיבולים, יינות, שמנים וסלטות. תשמע, יש לו פה את כל מטעמי העולם. במהלך החג הוא רוצה לטעום. אסור להסתפק מהן. אסור לו להרשות לעצמו לאכול ולהשתמש מהן. עד מתי? עד מוצאי יום טוב האחרון של חג. זה במקרה רגיל. ואם מתנעלם, לפני שנכנס החג, אומר, אני לא מקצה, לא בודל מהקישוטי סוכה האלה בזמן של בין השמשות. מהשקיעה עד צאת הכוכבים של כניסת חג הסוכות, אני לא מקצה את הקישוטים האלה לסוכות, שיהיה אפשר לכל אחד מהאלה שמתארחים אצלי בסוכה וגם לי בעצמי, ליהנות מן הפירות האלה. אז הכל לפי תנאו. אז אם כן, מקור העניין לייקר את המצוות ולא להשתמש וליהנות, ודבר שהוא מוקצה למצוותו, המקור של זה זה בסוכה, נוי סוכה. אלא אמר רב יוסף, אבוהון דקול הוא דם. המקור לכל המקומות שאסור להשתמש בדבר שנעשה למצווה, זה ממש כתוב לגבי כיסוי הדם, שזה הפסוק במפורש כותב. ושפך את דמו וכיסהו באפר, באותו יד שהוא שפך את דמו ששחט, באותו יד הוא גם מכסה את הדם. משם גם הברייתא לומדת, שאסור ליהנות מ... נוי סוכה, אם לא יתנו במיוחד שלא מקצים את הנוי סוכה. וכן, נר של חנוכה, גם כן אנחנו מכירים, אין לנו רשות להשתמש בהם. תמר, רב אמר, אדם שנגמרו לו כל הגפרורים, והוא רוצה להדליק את הנר השני של חנוכה. אין מדליקים מנר לנר. אתה לא יכול לקחת את הנר של חנוכה ואיתו להדליק נר אחר של חנוכה. ושמואל אמר מדליקים, וככה הלכה. עוד מחלוקת. רב אמר, אחד שיש לו ציצית ישנה, הוא קנה ציצית חדשה. או שנאמר יש לו כל מיני סיבות אחרות, והוא רוצה להתיר את החוטים של הציצית מבגד אחד, לשים את זה בבגד אחר. אומר רב, אין מתירים קשרים של חוטי ציצית מבגד אחד, להעביר אותם מבגד הישן לבגד חדש. ושמואל אמר, מתירים.
ומעבירים ציציות מבגד לבגד, וכך ההלכה. עוד מחלוקת רב ושמואל. רב אמר, אין הלכה כרבי שמעון בדין של גרירה, שתכף נראה את הדין הזה, ושמואל אמר הלכה כרבי שמעון בגרירה, ומה הלכה למעשה? אמר רבי כל מילי דמר, כל העניינים, אז מר, הכוונה רבא בר נחמני, אבי היה תלמיד של רבא, עביד כרב, הוא תמיד היה נוהג להלכה כמו דעתו של רב, לבר מענה התלת, חוץ מהשלושה דברים שעכשיו אמרנו, דעביד כשמואל. הדבר הראשון, מדליקים מנר לנר, זה כן מותר, כמו ששמואל סובר. הדבר השני, ומתירים מבגד לבגד, וזה מותר, גם זה כמו ששמואל סובר, והלכה כרבי שמעון בגרירה, שאנחנו עדיין צריכים לדעת מה הכוונה, אז הוא מבאר, דתניה רבי שמעון אומר, גורר אדם בשבת, גורר, אין לו מישהו שיעזור לו, הוא צריך לסחוב לבד את המיטה, כיסא וספסל על הקרקע, ופתאום הוא שם לב, מה אני עושה? אני גורר את הספסל על הקרקע, תראה, נהיה פה חריץ, אני חורש בשבת, אחד מהמלאכות שאסורים בשבת, מה יהיה? צריך להביא קורבן חטאת, אומר לו רבי שמעון, זה מותר. בשמה אתה גורר את הספסל, אתה מעוניין לחרוש פה את השדה? לא. אלא מה? אתה צריך את הספסל שיבוא למקום אחר, אז זה מותר. דבר שאינו מתכוון, מותר. בלבד שלא התכוון לעשות חריץ. לא שכל החקלאים עכשיו, בשבת יש להם יום עבודה חדש, התחילו לגרור ספסלים בשדות שלהם. זה אסור. אבל אם אדם מתכוון רק לגרור את הספסל, ובלי כוונה, בלא מתכוון, זה נהיה חריץ, הלכה כרבי שמעון, בגרירה, ככה פוסק שמואל, וככה גם רבא סבר כמותו, שמותר. יתיב ההוא מרבנן כמי דרבדה ברהבה. ההוא מדרבנן, איזה תלמיד חכם, ישב לפני רבדה ברהבה ויתיב וכאמר, אומר, יש לי טעם, טעם הדרב, למה אסור להדליק נר חנוכה מנר חנוכה אחר? משום ביזוי מצווה. זאת אומרת, מה מונח פה מאחורי הקלעים? הוא למד, מה הכוונה מדליקים מנר לנר? אדם נגמרו לו הגפרורים, אז הוא לוקח גפרור משומש או איזשהו קיסם, מדליק אותו מנר דולק, ובא להדליק עם הקיסם הזה את הנר השני של חנוכה. הכוונה פה כמובן, נר שני של חנוכה למישהו אחר. או על כל פנים, יש הרי את העיקר הנר שזה עיקר המצווה, ושאר הנרות שזה עידור. אז מדובר פה מן הסתם שהוא בא להדליק מנר אחד לנר אחר של חיוב. אותו חיוב בדיוק. אז מה הסיבה שרב אוסר לעשות דבר כזה? יש איזה ביזוי מצווה. כי מדליקים בפועל קיסם של חולין. נכון שהמטרה שלך היא מטרה קדושה, אחר כך לקחת את הקיסם הדולק ולהדליק איתו נר אחר של חנוכה. אבל בפועל הדלקת קיסם של חולין, מאיפה הדלקת אותו? מנר של חנוכה. לכן זה ביזוי מצווה. ככה הסביר האומר רבנן. לפני מי? לפני רבדה ברהבה. אז רבדה ברהבה, כשהוא שמע את ההסבר הזה, אמר להו, לא תצייתו לי. אל תקשיבו להסבר של האומר רבנן הזה. לא. אני אגיד לכם מה הטעם של רב. טעמי דרב, משום דקה מכחיש מצווה, זה נראה כמו שהוא מכחיש את המצווה. אתה הולך לקחת מהנר של חנוכה? לקחת ממנו? אי אפשר. למרות שבעצם נר לאחד, נר למאה, כמו שאומרים, זה לא, אין בעיה, זה לא מכחיש בעצם, אבל זה נראה כמו שזה מכחיש את הנר. זה נראה כמו שהוא שואב מהשמן ומהשלהבת. טוב, אז יש לנו את ההסבר של האומר רבנן, שסבר שזה בגלל ביזוי מצווה, ויש את ההסבר של רבדה ברהבה, שהוא אומר שזה נראה שהוא מכחיש את המצווה. שואלת הגמרא, מהי ביניו? מה? אל תקשיבו לו. לא, לא זה הפירוש, הפירוש הוא שונה. מה ההבדל בין שתי הפירושים? יש הבדל גדול, הבדל הלכתי. איקה ביניו דקה מדליק משרגה לשרגה, מנר לנר, בלי כיסם באמצע, בלי מתווך. לוקח פתילה ארוכה של הנר השני, מדליק אותה ישירות מהנר הראשון. מנדה אמר שהטעם של רב משום ביזוי מצווה, שזה הטעם של האומר רבנן שם. משרגה לשרגה? לקחת נר אחר של חנוכה, להדליק ישירות מהנר הראשון? מותר? מדליק, זה לא ביזוי מצווה. ומנדה אמר, לעומת זאת רבדה ברהבה שאמר, משום הכחוש עם מצווה, אז נראה שאתה מכחיש את הנר הראשון, משרגה לשרגה נעמי אסור, גם בלי כיסם אסור. שואלת הגמרא, מטיב רב אביה, הברייתא אומרת, סלע של מעשר שני. מה זאת אומרת סלע של מעשר שני?
יש לו פה מטבע של מעשר שני. מה זה מעשר שני? מעשר שני זה מדברים שצומחים באדמה. אתה מכיר שדה שמצמיחה סלעים, מצמיחה מטבעות? אתה יכול למכור את השדה הזאת ביוקר. אין דבר כזה. אלא הכוונה כמובן, אדם שיש לו שדה, והוא מפריש תרומות ומעשרות, והוא יפריש גם מעשר שני. מה עושים עם המעשר שני הזה? צריך להעלות אותו לירושלים. או להעלות לירושלים. אז אם יש לו קצת פירות, אפשר להעלות אותם לירושלים באמת. אבל אם הוא גם גר רחוק, וגם יש לו הרבה פירות, או אחד מהסיבות האלה, וקשה לו להעלות אותם לירושלים, אז התורה מתירה לו ללכת ולעשות שמאות. כמה שווה הפירות שלי? 100 דינרים. לוקח 100 דינרים, אומר, הקדושת מעשר שני שבפירות, תעבור ל-100 דינרים האלה. עכשיו, כל הפירות האלה הופכים להיות חולין, נוהג בהם כמו שהוא נוהג בכל הפירות של השדה שלו. ומה הדינרים האלה מהם? סלע של מעשר שני, לוקחים אותם לירושלים, ועם זה מסתובבים בשווקים, קונים, מטעמים, מעדנים, הרבה מינים, בכל הסוגים, ועושים סעודה גדולה, חייבים אבל לאכול את המאכלים האלה דווקא בתוך החומות של ירושלים. אז אדם שיש לו סלע של מעשר שני, מטבע שחיללו עליו פירות של מעשר שני, אתה לא יכול לזלזל בו. יש בו קדושה. לכן, אין שוקלים כנגדו דינרי זהב. אני רוצה לדעת, יש לי פה דינר של זהב של מעשר שני, ויש לי פה דינר זהב של חולין. אני רוצה לדעת אם הדינר זהב של חולין הוא שלם. מה זאת אומרת שלם? הרי בזמנם, מטבעות של כסף או של זהב, המשקל שלהם היה שווה את השווי שלהם. נאמר, דינר זהב היה חתיכת זהב בשווי של דינר זהב. זה היה פשוט, זה לא היה מין מטבע כמו היום, לוקחים חתיכת ברזל, מחליטים, טוב, זה יהיה שווה 10 אגורות וזה יהיה שווה 10 שקל. לא. היו פשוט לוקחים את המטבע, השווי של המטבע היה כמו שבאמת המשקל שלו בזהב או בכסף. עכשיו, אדם יש לו מטבע דינר זהב. הוא רוצה לדעת האם זה לא נשחק, האם זה עדיין שווה, אם זה שלם. לוקח דינר זהב של מעשר שני, ושוקל את זה, זה כנגד זה, לדעת אם זה אותו משקל, הסימן שהדינר של חולין הזה הוא בסדר, אסור לעשות דבר כזה. ואפילו שהוא שוקל דינר של חולין כדי לחלל עליו מעשר שני אחר. שואלים אותה, תגיד, למה אתה רוצה, כל כך חשוב לך לדעת, האם הדינר הזה הוא שלם, הוא באמת במשקל שלם? מה זאת אומרת, למה? יש לי פה פירות של מעשר שני, אני אחראי שאני בודק, אם הוא באמת כך שוקל כמו שצריך, אני הולך לפדות על זה מעשר שני. אסור. כי כרגע המטבע הזה הוא חולין. עכשיו, למה אנחנו מדמים את זה? בעצם המטבע שאנחנו שוקלים בשביל אחר כך לתת, לפדות על זה מעשר שני, זה בעצם דומה לכיסם. כשאדם עכשיו לוקח כיסם, מדליק מנר של חנוכה, כמו פה, כשאדם לוקח דינר של זהב חולין, והוא בא והוא שוקל אותו מול דינר של מעשר שני, בשביל, אחרי זה, בדוגמה של כיסם, להדליק נר חנוכה אחר. ובמקרה של מטבע, בשביל לפדות עליו מעשר שני אחר. וכאן אתה רואה שאסור. אז למה לגבי נר חנוכה יהיה מותר על ידי כיסם להעביר מנר לנר? אומרת הגמרא, אי עמד בשלמה כי פליגי רב הוא שמואל מנר לנר, אבל בכנסה השר שמואל, אם על ידי כיסם שמואל גם מוסר, ראה לו את העבד יופתה, הברית הזאת היא דווקא מסתדרת איתו, ודאי שהיא לא קושייה עליו. כי כמו שהסברנו, ברגע שהוא לוקח את המטבע, והוא בא לשקול מטבע של חולין כנגד מטבע של מעשר שני, אפילו שבעצם המטבע הזאת תכף הולכת גם להיות מטבע של מעשר שני, אסור. זה זלזול במעשר שני. זה כמו על ידי קיסם שאסור להדליק מנר חנוכה אחד, למרות שהקיסם בעצם הולך תכף להדליק נר חנוכה אחר. אלא היא אמרה, אבל אם תסביר שהמחלוקת רב ושמואל, זה כשזה האם חוששים שיש ביזוי מצווה, שמדליקים מנר לנר על ידי קיסם, ולפי שמואל, בקינסה נמי שערי, מותר להדליק נר חנוכה. אחד, מנר חנוכה אחר, על ידי קיסם באמצע. נשאלת השאלה, התאבי תיובת. מהברייתא הזאת יש פה קושייה מאוד מאוד קשה על שמואל. הרי כאן אתה רואה שאפילו שהמטבע הזה שאני כרגע שוקל כנגד המעשר שני מיועד בשביל ללכת ולבדות איתו מעשר שני אחר, בכל זאת אסור. אז למה לגבי לקחת עם כיסם להדליק מנר חנוכה אחד, למה יהיה מותר? אפילו שאני בא להדליק איתו עכשיו נר חנוכה אחר, הרי
זה עצמו זלזול, זה עצמו ביזוי, כמו שרואים לגבי מטבע של מעשר שני. תרצת הגמרא, אמר רבא, הסיבה שלא שוקלים דינרי זהב כנגד צלע של מעשר שני, גם אם אני מעוניין עכשיו בכלל זה מעשר שני אחר, זה לא דומה לנידון של מדליקים מנר לנר על ידי קיסם. שמה גזירה שמה לא יכוון משקלותיו. למה הוא בא לבדוק עכשיו את המטבע הזאת, את הדינר זהב? הוא בא לבדוק האם זה שוקל מספיק, ואם תמצא שלא, אז לא תפדה על זה מעשר שני. זאת אומרת שסתם הלך והשתמש עם מטבע של מעשר שני בשביל לשקול מטבע של חולין שבכלל לא מיועד עכשיו למעשר שני, לכן אסור. כמה פיק לו לחולין, הוא בעצם ישיר את זה בחולין. אבל לעומת זאת שאני מדליק עם כיסם מנר חנוכה, אני בוודאי הולך להדליק עם זה אחרי זה נר חנוכה אחר, אז לכן בזה שמואל מתיר. שואלת הגמרא קושייה אחרת על רב. מתיר רב ששת. התורה אומרת על ההדלקה של המנורה בבית המקדש. כתוב שם שמדליקים מחוץ לפרוך את העדות, דהיינו בתוך ההיכל, מחוץ לקודש הקודשים, הפרוכת של קודש הקודשים, בועל מועד, יערוך אותו אהרון את המנורה מערב עד בוקר לפני השם. בקיצור, אומרת התורה, תדליק מנורה בבית המקדש, תדליק מנורה במשכן. למי אתה מדליק את זה? הקדוש ברוך הוא? וכי לאורה הוא צריך? הקדוש ברוך הוא צריך את האור של המנורה? והלו כל 40 שנה שלחו בני ישראל במדבר, איך היה להם אור? עמוד אש להעיר להם, ללכת יומם ולילה, גם בלילה. לא הלכו אלא לאורו של הקדוש ברוך הוא. אלא, המנורה היא עדות היל באי העולם. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו להדליק מנורה בתוך בית המקדש, בשביל שיהיה עדות לכל באי העולם שהשכינה שורה בישראל. מה העדות? כל אחד יכול לשים מנורה אצלו, כל אומות העולם, עדות ששכינה שורה אצלה. אומרת הגמרא, מהי העדות? אמר רב, איזה נס היה שם. זה נר המערבי שדולק בדרך נס. אז יש שני פירושים, או שנר המערבי זה הכוונה הנר האמצעי, או שהוא הנר השני מכיוון מזרח. הנר הכי מזרחי הוא נר המזרחי, והנר שאחריו נר המערבי, זה תלוי לפי שתי דעות, לא נכנס כרגע לכל זה, אבל הרעיון, הנר המערבי היה בו נס גדול. מה היה הנס הגדול? שנותן בשמן כמידת חברותיה. אותה כמות שמן בדיוק כמו שאר הנרות. והיא דלקה, נתנו בה חצי לוג שמן, זה היה הכמות. והיא דלקה יום שלם. ממנה היה מדליק את שאר הנרות בין הארבעים, ובה היה מסיים את התאבת נרות בערב של המחורת. למה? כי דלקה עד למחורת. את כל הנרות היו קווים בבוקר, והנר המערבי היה נשאר לדלוק כל היום. וזה היה כל זמן שישראל היו חביבים לפני הקדוש ברוך הוא. זה עדות שהשכינה שורה בישראל. טוב, נו אז מה זה קשור פה למדליקים מנר לנר? זה דבר מאוד מרגש, מאוד משמח, אבל מה זה קשור למדליקים מנר לנר? אומרת הגמרא והאחה, אגבי המנורה, כיוון דקביעי נרות, הרי הנרות היו קבועים במנורה, זהב, מקשה אחת היה הכל. לא סגיה דלא משקיל והדלוקי. אתה אומר שהיו מדליקים מהנר המערבי, אינו איך הדליקו? לקחו כיסם, הדליקו אותו מהנר המערבי, וממנו הדליקו את שאר הנרות, לא? וקשיה בין למען דאמר משום ביזוי המצווה, בין לפי הטעם שרב אוסר להדליק מנר לנר על ידי כיסם, כי את מדליק כיסה מנר של חנוכה, זה ביזוי מצווה. נו, אז איך מהמנורה היה מותר להדליק מהנר המערבי על ידי כיסה? ובין למען דאמר משום הכחוש מצווה. אפילו לפי הדעה שסוברת שרב אוסר, אפילו נר אחד של חנוכה, ישירות מהנר השני של חנוכה, גם אסור להדליק, כי זה נראה שמכחיש את המצווה. נו, אבל מציאות שבבית מקדש, הרי היו לוקחים מהנר המערבי ומדליקים את שאר הנרות. אז קשה. תרצת הגמרא, תרגם הרב פאפה בפתילות ארוכות. צריך להסביר שבמנורה בבית המקדש, היו מסדרים את הנרות אחד ליד השני, אז היו עושים הנר המערבי, הנר שלידו היו עושים בפתילה ארוכה שיכול להגיע עד הנר המערבי, והיו מדליקים את הפתילה הזאת מהנר המערבי, והיה דולק, אחרי זה היו לוקחים הנר שלידו, היה לו פתילה ארוכה שמגיעה עד הנר הזה שעכשיו הדלקנו, מדליקים, ואז הוא דולק, הנר שלידו, הפתילה שלו גם איתה מגיעה עד לנר שעכשיו הדלקנו, וככה מדליקים את כל הנרות.
אז אם כן, יוצא שלא היו צריכים להגיע לכיסם. שואלת הגמרא, בסדר, סוף סוף למאן דאמר משום הקחו שמצווה קשיא, לפי הדעה שסוברת שהטעם של רב זה בגלל שאסור בכלל, אפילו מנר חנוכה לנר חנוכה אחר אסור, כי זה נראה שהוא מכחיש את הנר הראשון, אז אם כן קשיא, כי פה אתה רואה שהדליקו את שאר הנרות מנר המערבי, אומרת הגמרא קשיא, נכון, באמת לפי השיטה הזאת, קשה, כי כאן אנחנו רואים שכן הדליקו לכאורה נר, נר מנר. מה היה ועלה? מה נשאר להלכה? מותר להדליק נר מנר לנר בנר חנוכה או לא? אמר רב הונא ברי דרב יהושע, תלוי. חזינה, אי הדלקה עושה מצווה, אם עיקר המצווה זה עצם הדלקת הנר של חנוכה, אז אם כן, מדליקים מנר לנר. כמו שבמנורה של במנורה של בית המקדש, הדליקו את שאר הנרות מהנר המערבי. כמובן בלי כיסא. והיא הנחה עושה מצווה, אם עיקר המצווה של נר חנוכה זה כשמניחים את הנר במקום כזה ששם יש פרסום הנס, אז אם כן, הם מדליקים מנר לנר. אפילו מנר לנר עצמו אסור, אפילו בלי כיסם. למה? כי עצם ההדלקה זה לא כל כך מצווה. וכשהוא מדליק מנר לנר, הוא מבזה את הנר הראשון. עכשיו, מה באמת ההלכה? האם הנחה עושה מצווה? או ההדלקה עושה מצווה? דיבאי עליו. הסתפקו בזה. האם ההדלקה עושה מצווה או הנחה עושה מצווה? בעמוד הבא, באמת הגמרא מתרצת שהדלקה עושה מצווה, ולכן להלכה למעשה, מדליקים מנר לנר, אבל לא לידי כיסם. אבל הגמרא לפניכם מנסה לתרץ קודם כל את השאלה החדשה שהגיעה לפנינו. האם עצם ההדלקה זה המצווה, או ההנחה של הנר חנוכה במקום של פרסום הנס זה המצווה? וכמו שאמרנו, מה שנשאר התשובה, שההדלקה עושה מצווה. אבל לפניכם הגמרא מנסה לתרץ את זה. תשמע, ראיה שההנחה עושה מצווה. דאמר רבה, אדם שהיה תפוס, החזיק ביד שלו נר חנוכה, שהנר דולק ועומד. וככה מחזיק את הנר, מתנדב להיות זה שמחזיק, לא היה אולי מקום אפילו לשים את הנר, הבן אדם מתנדב להחזיק את הנר. או שהוא בא ככה לעשות פרסום הנס, מקומות שאף אחד לא מדליק נרות חנוכה, הולך, מחזיק נר באמצע כיכר העיר, לפרסם את הנס. לא עשה ולא כלום. למה? הדליקו את הנר חנוכה, מה הבעיה? לא הניחו אותו. שמע מינה, הנחה עושה מצווה, לא הדלקה. אתה כבר לא, באמת אפשר לומר שהדלקה עושה מצורק האטם. אתה יודע מה הבעיה כשבן אדם מחזיק נר ביד? הרואה אומר, אתה יודע למה בן אדם הזה מחזיק נר? צריך גם להיכנס קצת למציאות של פעם. אנשים, כמו אנחנו, שאנחנו עושים עם בדיקת חמץ, מחזיקים נר ביד, אנשים הם מחזיקים נר ביד כי הם היו צריכים אור. אז כשאתה רואה בן אדם מחזיק נר ביד, אתה לא חושב שבן אדם הזה עושה את זה בשביל פרסום הנס. אלא הרואה אומר, לצורך הוא דנקית לה, בן אדם עכשיו צריך נר, אתה מבין? אז בשביל זה הוא מחזיק את זה. לכן אנחנו צריכים שיניחו את זה באיזשהו מקום, ואף אחד לא נמצא באזור בשביל מה שם הוא פונר, בשביל פרסום הנס. טוב, ראיה אחרת שהדלקה עושה מצווה. תשמע דאמר רבה, הדליקה בפנים. אדם הדליק נר חנוכה בתוך הבית, ואז אומרים לו, מה הדלקת בתוך הבית? אתה צריך להדליק את זה כדי שיראו את זה בני רשות הרבים? טוב. והוציא את זה החוצה לרשות הרבים ככה כשזה דולק. לא עשה כלום. למה לא? היא אמרת בשלמה, הדלקה עושה מצווה. אם אתה אומר שעיקר המצווה זה להדליק נר, אז מובן, הדלקה במקומו בעינן. תדליק נר חנוכה, כמו שמדליקים נר חנוכה, במקום שמדליקים נר חנוכה. ואם הדלקת את זה במקום הלא נכון, טוב, אז תדליק את זה במקום הנכון. אל תביא לי את זה ככה כשזה דולק למקום הנכון. משמחה, אחי לא עשה ולא כלום. אלא היא אמרת הנחה עושה מצווה. אם עיקר המצווה זה להניח. טוב, מה אכפת לך אם זה דולק או לא דולק? אני הנחתי את זה במקום שלו. אמה היא לא עשה ולא כלום. עונה הגמרא, את אמנמי, אם יש לך נר דולק ואתה מעביר אותו ממקום למקום, אנשים אומרים, שמע, בן אדם הזה משתמש עם הנר. תראה, מקודם הוא היה צריך אור כאן, אז הוא שם את הנר כאן. עכשיו הוא צריך אור במקום אחר, הוא מעביר את זה למקום אחר. הרואה אומר, לצורכו הוא דעד לכה, הוא מדליק את זה בשביל עצמו, הוא לא ידליק את זה בשביל נר חנוכה. אנחנו צריכים שאנשים מיד יכירו שיש כאן איזשהו נר שאף אחד לא משתמש איתו. כל המטרה שלו זה רק לפרסם את הנס. לכן אנחנו צריכים שהוא ידליק את זה ישר במקום של פרסום הנס, ישר במקום שכולם רואים. שהוא הדליק את זה לצורך המצווה. טוב, הגמרא מביאה ראיה אחרת, שהדלקה עושה מצווה. תשמע, ואמר רבי יהושע בן לוי, הששית שהייתה דולקת והולכת כל היום כולו. אדם הדליק נרות חנוכה, בתוך כלי זכוכית כזה, של הששית. הדליק את זה כבר בערב שבת, יצא בזה ידי חובת נר חנוכה של יום שישי, והוא רוצה לצאת בזה ידי חובה גם של הדלקת נרות חנוכה במוצאי שבת, הייתה דולקת כל השבת. במוצאי שבת, הוא לא יכול פשוט להשאיר את זה דולק, אלא מחבה ומדליקה לשם מצוות הלילה הזה של מוצאי שבת. ימת בשלמה הדלקה עושה מצווה שפיר.
אם תסבור שצריך, המצווה היא להדליק נר חנוכה, אז זה מובן, למה צריך לחבות ולהדליק שוב? אלא אמרת, הנחה עושה מצווה, היי מחבה ומדליקה? מה זה מספיק שהוא מחבה ומיד מדליק? מחבה, ומקביעה ומניחה ומדליקה מבעיה אליי. היה צריך להקביעה, אחרי שזה מחובה, ולהניח שוב במקום ששם צריך להדליק נרות חנוכה, ואז להדליק, כי הנחה עושה מצווה, אז היום אתה צריך להניח את זה מחדש. אז אם כן רואים מפה, מזה שלא צריך להניח את זה מחדש, שההדלקה עושה מצווה. עוד ראיה, ועוד מדקה מברכינן אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח נר חנוכה? לא! להניח תפילין, להדליק נר של חנוכה. אז אם כן, למה לא מברכים להניח? שמע מינה, הדלקה עושה מצווה, שמע מינה. טוב, ואשתא דאמרינן, הדלקה עושה מצווה. אם זה עיקר המצווה להדליק, אם מדליקה חירש שאינו שומע ואינו מדבר, שוטה שאין לו דעת, וקטן, הוא ידליק. זה לא יועיל שאדם גדול יניח את הנר במקום ששם זה פרסום הנס. לא עשה ולא כלום, כי העיקר זה ההדלקה. אבל אישה, ודאי מדליקה נר חנוכה. למה? שאף הן היו באותו הנס. גם הם ניצלו מגזרת היוונים, כמו שרשי כותב, שגזרו יוונים על כל בתולות הנשואות להיבעל לתפסר תחילה. ועל יד אישה נעשה הנס. זאת אומרת, הם עיקר הנס על ידי יהודית שהרגה שם את אותו רשע. בזכות זה נעשה הנס של חנוכה. אז אם כן, ודאי שהן חייבות גם כן במצוות נר חנוכה. עד כאן, דף כ"ב.